בימים האחרונים אנחנו היינו עדים להתפרעויות אלימות בירושלים בהשפעת גורמים מתסיסים. במהלך סוף השבוע קיימתי הערכות מצב שותפות עם שר הביטחון, שר הבט"פ, הרמטכ"ל, מפכ"ל המשטרה, ראש השב"כ, ראש המל"ל וגם גורמים אחרים. לא נאפשר לאף גורם קיצוני לערער את השקט בירושלים. נשליט בחוק וסדר, בתקיפות ובאחריות. נמשיך לשמור על חופש הפולחן לכל הדתות, אבל לא נאפשר הפרות סדר אלימות. באותה נשימה אני אומר לארגוני הטרור, ישראל תגיב בעוצמה על כל מעשה תוקפנות מרצועת עזה. אנחנו גם עודפים בתוקף את הלחצים שלא לבנות בירושלים, ולצערי הלחצים הללו מתגברים בעת האחרונה. אני אומר גם לידידינו הטובים ביותר, ירושלים היא בירת ישראל, וכפי שכל עם בונה בבירתו ואת בירתו, גם לנו שמורה הזכות לבנות בירושלים ואת ירושלים. כך עשינו וכך נמשיך לעשות.